שירת הנבד, ריקוד של נונה מלכי מקנדה, ריקוד יפהפה, אני מציע לכם להתנסות וליהנות. ריקוד בשלושה חלקים שהולך ומתקצר, ולכן נדגים שלושה חלקים קודם. פנים למרכז, שני צעדים, ימין שהייה, שמאל שהייה, צעדת כפיפה, דריכה, משקל, משקל, שמאל, ימין, שמאל. על קו המעגל, אותו מבנה עם שינוי קטן, אחת, שתיים, דריכה בימין, דריכה בשמאל, משקל, משקל, אחת נקודה, וזה פה השינוי, וארבע צעדים סיבוב, דרך כתף, ימין. עד כאן חלק ראשון. חלק שני, אני פנים למרכז, הצד הראשון, דריכה והפנייה של כתף שמאל, מפה רק צעדות חילוף, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ואני חוזר עם סיבוב שלם, שמאל, ימין, שמאל, משקל, משקל, אותו דבר, החוצה, עכשיו ברצף, ימין, פנייה, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, הרם, חזרה, שתיים, שלוש, משקל, משקל. חלק א', זה חלק ב', בפעם ראשונה אנחנו מבצעים א' וב' שוב וניגשים לפזמון. פזמון, אצבעות, אצבעות, זה נקרא רון דה ז'אם, זה מין עיגול עם הרגל, אחת, שתיים, שלוש, שהייה, אחת לאחור, שמאל, ימין, שמאל, בשלושה צעדים, ואני פונה החוצה. שוב, ימין, ימין הצידה, רון דה ז'אם, אחת, שתיים, שלוש, שהייה, אחת לאחור, שמאל, ימין, שמאל. אני חוזר על כל הריקוד. בפעם השנייה, אני עושה א', ב', ב', ברצף. בפעם השלישית, שוב מכווץ את הריקוד ומסיים, וזו הזדמנות לכם לראות גם את הסיום וגם לחזור על הצעדים ברצף. אחת, שתיים, דריכה, דריכה, משקל, משקל. טרד, משקל, משקל, שמאל, ימין, שמאל. אחת, רגיל, כמו שלמדנו, משקל, משקל, אחת, נקודה, שתיים, נקודה, אחת, שתיים. סיום, חלק ב', אחת, אחת, שתיים, שלוש, שימו לב, סיבוב, שתיים, שלוש, סיבוב שלם חזרה, משקל, משקל, ומסיימים עם אותו מוטיב קטן, עד לכאן.